שלום וברכה לכולם. שלום אברום. שלום רב שלם. פרשת כי סובוי. סליחס. סליחס. מוצאי מנוחו, קידמנו חתחילו. הספרדים כבר עמוק עמוד בתוך הסליחה, כן, ואנחנו כן. עכשיו מתעוררים. אתם זוכרים רב שלם בישיבה קטנה בכפר חסידים? הרב יעקב ישראל וייפוס, בעל הלקח טוב. כן. הוא ניגש לעמוד בסליחס. אבל עוד לפני זה, במוצאי שבת, שהיה שיחה, אז היו יושבים בסמדרש בשקט, דממה, ואז הוא נכנס. הדופק על השולחן, סליחס. ככה שהוא היה בחור בישיבה הגדולה שם, בכפר חסידים, עם הרב משקובסקי, רבי אלופיאן, היה את המתח באוויר, רב דוב יפה, זכר צדיקים לברוכה. יהודים כל השנה בעצם אומרים סליחות, מתוודים, עם יהודי בעת צרה, חשבון נפש. יש סיפור שתמיד טוב לחזור עליו. באחת העליות של יהודים לארץ ישראל, הרב מישקולוב, מתלמידי הגוין, עם קבוצה של כמה עשרות תלמידים, עלו לארץ ישראל. איך היו עולים אז כדרכם באוניות? באונייה היה קבוצה של אנשים של תלמידים, ופתאום התחיל להיות שערה, שערה נוראה, והאונייה ממש כבר חישבה להישבר, איך שאומרים. וניגש הקרבנית קורא דחוף לרב של הקבוצה, והוא אומר לו, אתם היהודים, יש לכם מנהגים, תפילות, לפני שמתים, כל מיני דברים. תתחילו לעשות את זה. אנחנו עוד רגע גמורים. הספינה נשברת. הספינה עוד מעט נשברת, כולם צוללים פנימה לתוך המים. אמר הרב מישקולוב, נשא את קולו, ואמר לתלמידים, אנחנו הולכים חז וחלילה לעזוב את העולם, צריך לעשות וידוי. בואו נתחיל להתוודות, אולי בזכות זה גם הקדוש ברוך הוא יציל אותנו. ואז היה שם בחור צעיר, אז הוא אמרו, נתחיל מהצעיר, שהוא יתחיל בוידוי. ואז אותו בחור צעיר מתחיל להתוודות, והוא אומר שהם למדו בה, הם היו גרים ליד הגוין, מה שהפריד בינם בין הגוין, זה היה קיר. איזה זכות רב שלם לגור. בקיר משותף עם הגוין לווילנה. ואבא שלו היה עובד למחייתו, היה להם איזה חנות משהו, וכל פעם שהיה שומע ככה את הגוין, אז הרגיש איך אני מניח חיי עולם ועוסק בחיי שעה. עד שיום אחד הוא החליט שהוא עוזב את זה. ואמא שלו, אשתו, אמא שלו אותו נער, דרבנה אותו, אדרבה, אני אקחה לעצמי איתו לבית, ידאג לפרנסה, מה שצריך. באמת האבא הלך ללמוד. כל פעם היה חוזר, והיה ממש, הוא אוכלים איזה חתיכת לחם עם קצת שמן או בצל, ממש משהו במשהו. בבוקר הייתה שולחת אותם לחיידר, הוא מספר, הייתה שולחת לחיידר גם עם כמה דברים מינימליים שהייתה מצליחה להשיג. עד שיום אחד אמרתי לאמא, לא צריך, מחלקים בחיידר ארוחת בוקר. וכל פעם שהייתי מגיע בצהריים, אז בצהריים לא היה אוכל, כי כבר אכלו בבוקר. אז זה ארוחת ערב, ולפעמים לא היה ארוחת ערב, אז ככה לא הייתי אוכל כל היום. וכל פעם שהייתי חוזר מהצהריים, אז אמא הייתה אומרת לי, נו, אכלת? חלקו עם ארוחת בוקר, אמרתי לה, בטח, אמא, אכלתי, אני שבע, אני לא צריך כלום. וככה הוא אומר, שיקרתי לאמא עוד יום ועוד יום ועוד יום, ועל זה אני רוצה להתוודות. בבכי של התרגשות, ריבונו של עולם, תראה מי נמצא איתנו באונייה. ילד, נער, שבתור ילד הוא שיקר לאמא שלו. על מה? על מה? שיוכל לשבת וללמוד תורה בסמדרש, כן, על האבא. ושהאמא, כאילו, לא תתרח, לא תרגיש כאילו... הבט לתלאות ועל החטאות, בבקש ריבונו של עולם. ובעזרת השם, כמו שידוע, הם ניצלו, ועלו לארץ ישראל, ויסדו פה. עשידו פה קהילות, ובזכותם היה הרבה דברים טובים אחרי זה בארץ ישראל. מדהים, מדהים. אז זה סליחות של אמצע השנה, אבל כל השנה, השם יעזור שיתקבלו הסליחות שלנו. סליחות. כל מה שהשם עושה, הכל לטובה, אפילו שאנחנו לא רואים, זה נראה לנו לא טוב עכשיו בהתחלה, שאנחנו מפסידים משהו, אבל הכל לטובה. סיפור שפורסם, גם שביקש שיפרסמו את זה. אברך, חי בדחקות, מגדל משפחה יפה. התחיל להרגיש לחץ בעין שלו. הוא הלך לבדיקות, והוא צריך ניתוח. צריך ניתוח לייזר בעין שלו. טוב, כסף עין. ובאותו זמן, לא רק זה, הוא גם היה מועמד מטעם משרד השיקון לקבל הקצבה. יש כאלה שמקבלים, הרי עם הכנסות לא גדולות, אז מקבלים תקציב ממשרד השיקון. שכירות, השתתפות בשכירות. כן, שעוזר לשכירות. אז באותו זמן הוא גם היה מועמד במשרד השיקון לקבל מהם כסף. חמיב, שהוא ראה בצערו שאין לו כסף, איך לעשות, לממן את הניתוח, אז הוא אומר לו, תקשיב, אני אתן לך בינתיים 4,000 שקל,
תתחיל עם זה, ובעזרת השם אתה ישר תנסה לגייס לבד. שמחו רבו, מכניס את הכסף, הוא אמר, כמו דרכנו בקודש, הוא אמר, בינתיים את הכסף הזה אני לא אשתמש בשביל הניתוח, אני אשתמש בזה בשביל היום יום, לשרוד. שוטף מינוס 60. את הלייזר, אני אדבר איתם שיעשו בתשלומים, אז בתשלומים אני כבר אשלם את זה כל חודש, וככה, ברוך השם אני אשרוד. וככה כולם יהיו שמחים. כן. טוב, הוא באמת דיבר עם הלייזר, וזה בסדר גמור. מוחרת הוא מקבל טלפון מהחברה של הלייזר, אומרים לו, תקשיב, יש פה בעיה. אומר לו, מה? אנחנו נתנו לך מחיר מיוחד, בגלל שאתה משלם מראש, לא מתשלומים. אומר, תקשיב, התחלתי להשתולל, לא אמרתם לי כזה דבר, מה זה? אנחנו מתנצלים. זה המחיר. זה המחיר, אם אתה רוצה לשלם מראש, אז יש לך משהו יותר זול. אם לא, בתשלומים, כמו שאתה רוצה, אז יקר יותר. טוב, בצער רב וביגון עמוק, עשיתי להם העברה של ה-4,000 שקל של השוור. ברוך השם שהוא יכל להעביר אותם. כן, שהוא לא השתמש בזה עדיין. היו ניקורים. והוא העביר את זה, ואמרת, זה בינתיים הסכום הבכיר, ואני אמרתי, אביא לכם עוד כסף. לא עובר זמן, כמה שעות, הוא מקבל טלפון מהמשרד השיקון. אומר לו ככה איזה בן אדם, אומר לו, תקשיב, אנחנו פה עושים לך את החשבונות, האם אתה זכאי לקבל את הכסף? טוב, בעיקרון בסדר, מצוין, כן, אתה תהיה זכאי לקבל. אז פתאום אומר לו, רגע, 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 אתה לא יכול. אומר לו, למה? יש לך פה העברה של 4,000 שקל, זאת אתה לא עומד בקריטריונים. יש לך הרבה כסף, אתה עשיר גדול. יש לך הרבה כסף בבק, אתה עשיר, נכון? לא, אני שואג בטלפון, זה לא שלי, זה העברתי את זה ללייזר. מה, אתה בטוח? רגע, רגע, בוא נבדוק, מסתכל. אה, נכון, הנה בוצע העברה ללייזר של 4,000 שקל. מצוין, לא השארת את זה אצלך, אתה באמת זכאי לקבל את הכסף. הנחת רווחה. אם הייתי משתמש בכסף הזה והייתי עושה בתשלומים, אז באמת לא הייתי זוכה לקבל את ההנחה ממשרד השיקון. מה שהשם עושה הכל לטובה, הוא גרם שנעביר את כל הכסף ללייזר, ובזכות זה זכיתי בהנחה של משרד השיקון. אדם צריך להסתכל שהכל משמיים, הקדוש ברוך הוא מרחם, אוהב אותו. אנחנו בימי הסליחס, ימים של תשובה. ליהודי אף פעם זה לא מאוחר לעשות תשובה. כן. אפילו ברגע האחרון. ברגע האחרון לעשות תשובה, בטח הרבה לפני הרגע האחרון. אפשר לשבדון סיפר סיפור נורא שקרה איזה משפחה, משפחה שעברה לגור מגליציה, פולין, אולי מהונגריה, באחד מארצות מזרח אירופה, ללונדון. היא עברה לשם לפני המלחמה הנוראה. והבן שלה, הילדים שם עוד לא היה תלמוד תורה ומוסדות, אז הם בלית ברירה שלחו את הילד לאיזה מקום שלא היה כל כך לרוחם, יהודים, אבל לא בדיוק למדו שם מקצועות חול, לא היו בדיוק כל היום שם שומרי תורה ומצוות. ולדאבון ליבם הם רואים איך שהילד שלהם מידרדר ומידרדר, וגמר כיתה ח' והוא אומר, אני לא הולך לישיבה, אני רוצה ללכת ללמוד מקצוע. גימנסיה. הוא הולך לגימנסיה, הוא מגיע אחרי זה בהמשך למכינה צבאית, ושם הוא מתגלה, מהרגע הראשון כבר היה ילד מוכשר, ראש היהודי, היידי שקופ, והוא הצליח תמיד להפליט את כל השומעים והרואים, ההנהלה, בבית ספר, בכל מקום שהוא למד, שמו מיד את העין עליו, אמרו, זה מספר אחד. הוא מגיע למכינה הצבאית, והוא מתקדם שם מהר, ואומרים, הוא עוד יהיה טייס. והוא בסוף מגיע לרמה הזאת להיות טייס, הוא כבר לצערנו פורק כל תורה ומצוות, ההורים שלו, שהתייעצו עם תלמידי חכמים, שבאותו מקום אמרו להם, תשאירו אותו בבית. שיהיה לו לבוא, לחזור לאיפה לאכול, ולשתות, ולישון. שיהיה לו לחזור. מי יודע, החמימות של הבית, החמימות היהודית, זה יכול להשאיר לו דברים טובים, להחזיר לו את המוטב בעזרת השם. והוא מגיע לדרגה, הוא נהיה טייס, הוא נהיה טייס בכיר. ואז מתחילה מלחמת העולם השנייה. והגרמנים כובשים בסערה, מדינה אחרי מדינה. כשמגיעים לאנגליה, אז ידוע הבליץ המפורסם, שהם 3,000 מטוסים שהיו לגרמניה באותו זמן. מכה אחת. מפציצים ומפציצים. האנגלים לא טומנים ידם בצלחת, הם לא מוותרים גם כן, והם מזיקים במברקים את כל הטייסים שיש להם, בחופשה ולא בחופשה, צעירים ומבוגרים. אותו מיודענו, אותו בחור. גם גויאס. בלי משפחה, שאומרים תורה מצוות, חזר הביתה מכמה ימים של לחימה בלי לישון.
אחרי שעתיים, שהוא בקושי מצליח להחליף קצת כוחות, דופקים בדלת אמצע הלילה, כולם מתעוררים בבעלה, מברק, מברק לבן, החייל, הטייס, תוך 4 שעות להתייצב בבסיס צבאי הקרוב. חזרה. חוזרים, יוצאים לבליץ, יש איזה, הגרמנים, במקום רחוק מאנגליה, בונים איזה נמל גדול עם שיש שם הרבה אוניות מלחמה, ורוצים להפציץ שם את הכל, גם כדי להפנות לשם הכוחות, וגם כדי למנוע מהם אחרי זה, ולהוריד להם את המורל, שירגישו, יתחילו לטעום קצת את הטעם של ההפסד, ומגייסים אותו, ומיד הוא הולך לשם, לוקחים אותו בג'יפ ישר למטוס שלו. הוא עולה על המטוס, חמוש בפצצות, והוא כבר מדמיין איך שהוא יפציץ, ואיך שהוא יקבל את האות הנשיא, אות ראש הממשלה, איך היה אותו ראש הממשלה, ויסטון צ'רצ'יל, היה מושג להרצה, בקרב בני אותו הדור, הנוער. הוא מדמיין איך שהוא עומד ומקבל את התעודה, את האותות הצטיינות, שמים לו על הכתפיים. ואז רב שולם, טיל של האויב פוגע במטוס. הוא מבין שהוא מיד צריך, אם עוד רגע, עוד כמה שניות, המטוס מתרסק על האדמה, והמטוס מלא כולו בפצצות. הוא יהיה לרגע אחד מדורה. אז הוא הולך לעשות את מה שלימדו אותם כל הקורס, למשוך באיזה ידית, והוא מיד אף למעלה עם הצנח שמחובר עליו. וככה הוא התרחק מהבערה עצומה שתהיה עוד כמה שניות מכל המטוס עצמו. הוא שולח, אבל הידית צוחקת עליו, לא קורה כלום. הוא מושך עוד פעם את הידית ועוד פעם. גורניש! כאילו שחיברו שם ידית מפלסטיק שלא מחוברת לשום דבר. הוא מבין שעניין של כמה שניות שהסיפור נגמר, ואז הוא פונה לקדוש ברוך הוא. הוא פונה לריבונו של עולם. הוא אומר לו, ריבונו של עולם, אני יודע שאני הזנחתי את התורה ואת המצוות. ציירתי אותך, ציירתי את ההורים. אני רוצה לחזור הביתה. אני רוצה לחזור להורים, אני רוצה לחזור אליך. 3 שניות אומר את המשפט הזה. בום. הוא מסתכל למטה, המטוס מתקרב, הוא יודע שעוד 4 שניות, יש פה מדורה אחת גדולה שהוא במרכז המדורה. הוא משך עוד פעם את המיידית. 3 שניות רב שולם. וואי. והוא אף למעלה. וואי וואי וואי. במפקדה הצבאית, כל מה שהם ידעו זה שהמטוס קיבל טיל, פגע בו טיל, ושהוא התרסק על האדמה. שטח אויב, לא שטח אויב? לא שטח אויב, אבל שמטוס מתרסק חמוש בפצצות ונהיה מדורה אחת גדולה, אז אין הרבה אפשרויות לבדוק, מנסים לבדוק, קצת לא רואים כלום, חושך, הם שולחים מכתב לקוני למשפחה, הבן שלכם מת מות גיבורים, שולחים את זה עם מברק מיד להורים, מת מות גיבורים, מסר את נפשו בשביל האומה הבריטית. אנחנו נדאג לכם לקצבה חודשית, לכל ימי חייכם, ועוד כהנה וכהנה, ויזמינו אתכם לתקסים, להודות לכם בצורה רשמית. ההורים לא יודעים את נפשם, מרוב שוק ותדמה עם כל הצער, שהיה כשהוא היה בבית, מהדרך חיים שלו, כמובן שהצער מהמיטה שלו לאין ארוך. הם רצים לרבי משוץ, רב שולם משוץ, שהיה בלונדון, עבר מגליציה, אם בגליצה היה לו קהילה שהיה מחזק אותה לעבוד עוד יותר את השם, להתפלל יותר, ללמוד יותר, הרי שבלונדון הוא היה צריך לעבוד עם היהודים שם, לדבר איתם, שישמרו כשרות, שישמרו על שבת, דברים מינימליים. בסיס. אם כי את הסדר יום שלו, השעות על שעות של לימוד, היה ממשיך לעשות. הם רצים לרבי משוץ, מה לעשות? אין לוויה. מתי יושבים שיבה? עכשיו, לחכות. יפה. אמר להם הרבי, אל תשבו על השיבה. הם נבלים, הם נחרדים. הרבי אומר, אל תשבו שיבה. הוא מומר, הרי על מומר לא יושבים שיבה. אבל עד כדי כך הרבי חושב שלשם הוא הגיע, בעיני קודשו ככה הוא רואה. הבנתי. הוא אומר להם, אל תשבו על השיבה. תחכו עוד 3 ימים. הם מתחילים לדאוג מה יהיה עוד 3 ימים, מה יודיעו לנו, מה יקרה. אולי יודיעו שאפילו על גופיים, וזה מה שהוא מתכוון. עובר יום, והתהילים לא עוזב את היד שלהם. עוברים יומיים, עוברים 3 ימים, הולכים לישון, לא עוצמים עין כל הילה. באמצע הלילה דפיקות בדלת, פותחים את הדלת. הבן האוהב, הבן האוהב שב הביתה רב שולם. חי וקיים. הוא כולו שחור, עם אפר, ומלוכלך, ומתונף. הוא אומר להם, אבא ואמא יקרים, חזרתי הביתה. הוא מספר להם את כל מה שקרה לו. ואת מה שהוא קיבל על עצמו. עכשיו הם מבינים מה הרבי משוץ אמר להם, אל תשבו על השיבה. אין מה לשבת שיבה.
הוא חזר לא רק בגופו, חזר בנשמתו, עם כל הגחל היהודי שבתוכו חזר הביתה. מדהים, מדהים, באמת חזר הביתה. אברך לא עלינו שחלה במחלה נוראה, התחיל להסתובב ולבכות בתים של גדולים וצדיקים, כדי שיתפללו עליו, שלא רפואו של אימו. יום אחד הוא אמר, נעלה לי מירון, כשאימו יוכל להתפלל עליו, לשפוך את הלב, שירחם עליי, שבזכות הצדיקה, שקדוש ברוך הוא ירחם וישלח לו רפואה שלמה. לפני שהוא הלך, הוא הלך לצדיק גדול מפורסם, אמרו לו, אני עכשיו הולך למירון, להתפלל, שיהיה לי רפואה שלמה. אמר לו, הצדיק, לפני שאתה הולך, יש לי מכתב לתת לך לשים על הקבר. פתח זוג עיניים, מכתב לשים על הקבר? מה, על מה? מכתב, מכתב. בכל אופן אולי אם אפשר. לא, אני אגלה לך. אמר לו, אשתך, תדע לך, אישה צדיקה בבית, אשתך מוסרת נפש. עם חס ושלום, אתה תלך לבית עולמך, היא תישאר אלמנה, יהיה לה קשה, ולי בעלה. אני אספר לך סיפור, לפני הרבה הרבה שנים, לפני שהתחתנת, היה אדם שפגע מאוד באשתך. אמר ממש, פגע בקשות. והאיש הזה בא אליו, הוא אמר לי שהוא רוצה לבקש ממנה סליחה, אבל היא לא סולחת לו. מה עושים? אני הלכתי לאשתך ושכנעתי אותה. היה לה מאוד קשה לסלוח, ושכנעתי עוד ועוד ועוד. ובסוף היא הסכימה לסלוח. ואמרתי לה שאת המכתב שהיא כותבת שהיא סולחת, שתכתוב שתי מכתבים. אחד, שתביא את זה, תשאיר את זה אצלה, אחד שתביא לי. וכך היה. ועכשיו, את המכתב הזה, זה אני נותן לך, שתשים את זה על הקבר של רבי שמעון יוחאי ותגיד, האישה שחס ושלום אולי תהיה אלמנה, תראה, היא ויתרה, אפילו שפגעו בה כל כך קשה, היא ויתרה בזכות זה, שהקדוש ברוך הוא גם יוותר ויסלח לך, ושיהיה לך רפואה שלמה. כך הוא עשה באמת, שם את המכתב על הקבר, התפלל, התפלל, שפך את ליבו, וחזר הביתה. הוא עשה עוד פעם צילום, ובברום, הוא היה נקי, ולא היה לו כלום. זכות של ויתור, שפוגעים, פוגעים בך, בכל אופן אתה בוטר. גודל מעלת הסליחה. מה זה יכול לעשות? הנה, גם עכשיו, גודל מעלת הסליחה, נכון, נכון, בברום. כי הרי סליחה זה לא דבר קל. נכון. הזכרנו את רבי אלופיאן. רבי אלופיאן מספר שמישהו פעל לבקש ממנו סליחה. לא, אז מה היינו מצפים שבאים לגדול דבר ואומרים סליחה? שגיד, מיד סלחתי. נכון. אמר לו רבי אלופיאן, הוא ביקש ממנו סליחה, שהוא אמר עליו איזה משהו. אמר לו רבי אלופיאן, תבוא אליי עוד כמה ימים. הוא בא אליו אחרי כמה ימים, אמר לו, תבוא אליי עוד יום. אחרי שהוא בא אליו בפעם השלישית, הוא אמר לו, כן, אני סולח. שאל אותו, מה? למה לקחת כבר הרבה זמן? הוא אמר לו, לסלוח למישהו, זה לא סתם להגיד, אני סולח. זה לחשוב בלב, לחשוב בראש, ולהוציא כל טרוניה וכפידה שיש בלב על אותו אדם. מדהים. והייתי צריך לעבוד איזה כמה ימים, עד שאני אוכל להגיד לך שאמת סילקתי את הכל, ואין לי שום תרומת עליך. אבל ריבונו של עולם, רב שלום, כשהקדוש ברוך הוא סולח לנו, סלחנו לגמרי, ונתן לנו לצאת את דרך חדשה. שבעזרת השם, יסלח לנו על כל העבירות, שיתקבלו הסליחות של כל עם ישראל. שלנו שונותו איבו. שונותו איבו, גיצ'אבס, גיצ'אבס. גיצ'אבס, גיצ'אבס.